יכול לשנות בכוכב שלו את מה שהולך לקרות איתו. לשנות את צירופי האותיות וחילופי האותיות, הכל יכול להשתנות. מה המעשים שלך? מה המעשים שלך? אישה ששומרת על צניעות, היא הולכת ובונה לעצמה, רבותיי, מהלכי טבע אחרים לגמרי מאישה שחסרה צניעות. מה הזוהר כותב? מה הזוהר כותב? אני לא רוצה, אני לא אוהב להפחיד. אבל אישה שתפתח פעם ותראה, היא לא תבין זוהר, אבל אם תפתח פירוש הזוהר, והיא תראה, השערות שלה, השערות שהיא לא מכסה יעמדו לה, ככה, התחשבלו לה השערות. מה היא עושה לעצמה, לבניה, לבעלה? שם ירחם. אישה שמכשילה את הרבים, פער מינה. אז אם אדם יודע מה הוא גורם במעשים שלו, רבותיי, הפעולות שלנו היא אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. כל פעולה הייתה מחושבת. אתם יודעים, אתמול דיברתי, אז אמרתי, רבותיי, צריך לשבות, מסתכל על המעשים שלנו. כל מעשה שלך מביא לך שפע. מעשה של תורה עושה שפע. כל לימוד תורה זה שפע. קידוש בליל שבת זה שפע. הבדלה במוצאי שבת זה שפע. רבותיי, בן אדם שלא עושה קידוש בליל שבת, הוא לא שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, נקודה. אל תשתל אחר כך למה. מוצא שבת אתה לא עושה הבדלה, נשארת בקדושת שבת ואתה מחלל אותה במעשיך, כי אתה לא הבדלת בין יום שבת ליום חול. זה נורא ביום. בואי לה, תתבונה למעשים שלך, מה אתה עושה? למה אתה לא עושה מלעצמך לב? מה חשבת שזה בדיחה? לא משנה, לא. לא, זה כן, ועוד איך משנה.